שלום לכם, ברוכים הבאים לאולפן הזה של Content on Out TV. זוכים לארח יוצרים, אנשי עשייה, מטפלים מהארץ ומהעולם, ולהציץ אל מאחורי הקלעים של מסע היציאה לאור שלהם. גם בעברית, גם באנגלית, גם בסינית. ואנחנו כאן בסדרה של שיחות עם דוקטור יצחק דרימר. שלום לך, דוקטור דרימר. שלום. אנחנו תכף נדבר גם, יש ספרים, סודות אהבה והייתם לבשר אחד, והקוד האנושי. יש עוד שני ספרים שנמצאים בתהליך הלידה, במסע היציאה לאור, גם בעברית, גם לקראת הפצה בסין. יש את המרכז להופעה אולטימטיבית. אבל בואו נדבר רגע אחד על דוקטור דרימר. אם היית בוחר רגע אחד בחיים, שהוא מבחינתך הרגע הכי מטלטל, מהו הרגע הזה? זה רגע שאני מתעורר בגיל 5 בערך, מול מכונות החייאה, לאחר שבגיל 4 בלעתי גרעין של חמניה, לא קלוי, שניתן לי על ידי איזה מישהו. מישהי ו... ומה מרגיש שמתחיל להיחנק? נחנקתי, פוניתי לבית חולים באותו רגע, ו... ולא ידעו בדיוק מה לעשות איתי, אז לא היה מכשור שיכול להיכנס ולהוציא את זה, לשאוב את זה החוצה. והגרעין הזה נשאר שם, ואני נהיה יותר ויותר חולה, עד שהם מחליטים להשפז אותי בתל השומר. ואחר סבל רב, אני מגיע לאיזשהו ניתוח, ואז אני מתעורר מהניתוח הזה. הגרעין של החמניה נווט בתוך הריאה השמאלית, והוא התחיל להרוס אותה. נווט בתוך? בתוך הריאה השמאלית, זאת אומרת, כאילו, שיח חמניות קטנטן מתחיל לגדול לך בתוך הריאה. הפכתי להיות ון גוך בלי לצייר. אמייזינג. בדיוק. גרעין של חמניין שנווט, הוא התחיל להשתלט קצת על הריאה למטה, הם החליטו שהם לא מחכים. זה סכנת חיים ברורה ומיידית, זה בתוך הריאה. לגמרי. עכשיו, ילד בן 5 באותו רגע, מה מסבירים לך, מה אומרים לך, או... אומרים לי שהולכים להוציא לי את השקדים, משהו בסגנון הזה, ואני נגרר לפני הניתוח כמה חודשים בבית חולים, וגם אחרי הניתוח כמה חודשים בבית חולים, לרוב בלי ההורים שלי, כי הם גרו מאוד מאוד רחוק, ולא הייתה להם את היכולת ללוות אותי בשנת 63 בערך, כך שעברתי את חוויית הבית חולים מהצד של המטופל בתור ילד, וראיתי את זה מזוויות מאוד מאוד מעניינות. מפחיד נורא, לא? באיזושהי צורה כן, בהחלט. אתה לבד, אתה ישן לבד, אתה קם לבד, אתה אוכל לבד, אתה מסתובב. ניסיתי לברוח כמה פעמים מהבית חולים בטרמפים, עם חלוק לבן, זה היה מאוד מעניין. וזה בעצם... מה, ניסית פשוט לצאת? יצאתי כמה פעמים הם החזירו אותי מצומת גר, מאיזשהו אזור שם, מתל השומר. בן 5? בן 5, כן. עם שיח קטנטן שמתחיל לנבוט בריאה? זה כבר אחרי. אז אחרי שהתעוררת מהניתוח. כן, התעוררתי כבר, החלמתי כבר לאט לאט, אבל הם שמרו אותי שם עדיין זמן רב. כי זה הדבר שאף אחד לא עבר דבר כזה. הם גם לא עברו, לא הם עצמם, לא היה להם מקרה כזה. הם לא יודעים אם אני אשרוד אותו או לא. וזה היה זמן מאוד מאוד מעניין בחיי, שהוא גם באיזשהו מקום כנראה היה הזרע של הרפואה שנבט בי להמשך שלי בחיים. זאת אומרת, היום... כשיש את מרכז דרימר להופעה אולטימטיבית, ואתה מרגיש שבאיזשהו מקום זה דרימר הקטן, איציק, בין ה-4-5, שבא לילדים בני יומם, לעוברים וגם לאנשים בני 90, אומר להם, אצלי לא יקרה לכם מה שאני עברתי בתור מטופל כילד? נקודה נהדרת שבה, שאתה בא, שאתה רופא או מטפל, ואתה בא מזווית שאין לך ניסיון על עצמך. מה זה להיות מטופל? חולה. חולה. ואתה נוגע באנשים שהם מפחדים, שיש להם אי ודאות, שיש להם כאבים, שיש להם חולי, שיש להם פחדים. ואתה לא מבין את זה מניסיון. אתה מבין את זה אבסטרקטי, לא מניסיון. הגישה שלך אליהם אחרת. כשאתה מבין את זה מניסיון, אתה מתחיל את הטיפול בהם ממקום אחר לך. כי כשמגיע לך בן אדם היום עם כאב, זה לא משנה אם זה פריצת דיסק או זה מיגרנה, או איזשהו כאב לא מוסבר, ולפעמים הרפואה כבר מרימה ידיים ומרימים ומקליקים ומתקשרים, הרפואה אולטימטיבית, משפט הפתיחה שלך, מה הוא? איך אתה, כשאתה בא ומאבחן את האדם, מה אתה נותן לו? במפגש שלי עם האדם, הדבר הכי חשוב שאני מנחס לו, זה אחרי זמן קצר שאני מסתכל בהיסטוריה שלו ופוגש אותו, אני אומר לו את הדבר הבא. את או אתה הולכים להיות בסדר. אני מתחיל את השיחה מהסוף. אתם הולכים להיות בסדר. זה קודם כל. עכשיו בואו נראה מה הוביל אתכם לחולי.
ועכשיו נראה מה עושים איתו. ומה החוויה שעובר על בן אדם ברגע שהוא שומע משפט מכירופרקט, מאדם שמטפל באנשים, שמשתמש בהרבה מאוד כלים של רפואה ושל ייעוץ ושל טיפול, כולל גם פסיכולוגיה מיידית ועכשווית, מה החוויה שנתפסת אצל הבן אדם אחרי משפט כזה? הדבר הראשון זה הם נרגעים, חלק מתחילים לבכות. משתחרר בהם משהו. כי הם מגיעים כבר אחרי מספר רופאים ומטפלים, והם מגיעים במושג שנקרא אי-ודאות. האי-ודאות הזה זה הכי קשה להם. תן לי בבקשה איזה צ'קליסט לאי-ודאויות שבהם אליך ושם אתה יכול לעזור. זה אינסופי. אם זה מישהו שמגיע עם תקלה בעמוד שדרה צווארי ויש לו הקרנה ליד ולא מצליחים להבין למה. במילים אחרות, פריצת דיסק, בלט, חשש לפריצת דיסק, כל המקומות למשל, האלה. למשל. אם מישהו מגיע עם כאב בטן לא מוסבר, ולא פותרים לו את זה כבר 4 חודשים אחרי שהוא התהפך עם רכב ולא מבינים שהייתה לו תקלה בכלל בגב וזה לא בבטן. ואם מישהו שיש לו הקרנה מהלבלב, מהכיס מרה לעמוד שדרה, וכל הזמן טיפלו לו בעמוד שדרה. אבל הבן אדם, מה שהוא חווה זה מה? זה כאבים שהוא לא מצליח לחיות איתם בשלום? כאבים באזור מסוים שלא קשורים לאותו אזור כביכול. מיגרנות? מיגרנות כנל. הגיעה אלינו אישה שחוותה מיגרנה, הושפזה 10 ימים מחלקה נורולוגית הדסה עין כרם. לא מצאו את הגורם למיגרנה, והיא לא יכלה לשבת. היא הייתה חייבת להיות בשכיבה. גילינו בסופו של דבר, אגב, הגיעה בשכיבה, אי אפשר להושיב אותה, היא צורחת. הגיעה בשכיבה, היא לא האמינה לאף אחד כבר, היא הייתה אישה מאוד רגועה שלא הפסיקה לצעוק. וגילינו שיום לפני שהמיגרנות האלה החלו והשפזו אותה, היא מעדה על מדרגה והתיישבה על עצם הזנב. אף אחד לא קישר את זה. עשינו לה סדר קטן באזור עצם הזנב, ותוך 48 שעות המיגרנות, שהיו 14 יום, 10 ימים, בית חולים הדסה עין כרם, נעלמו כלואיים. כשאתה אומר סדר קטן, זה שיחה, זה מגע. תכניס אותי רגע אל הקופסה השחורה של הרפואה האולטימטיבית, של המרכז שלך. מה בעצם הכלי או הכלים? בן אדם זה דבר מורכב בצורה בלתי רגילה. ושהוא נכנס אליך, אתה חייב להסתכל עליו מכל הזוויות. אתה מסתכל עליו מהפן הנפשי רגשי מנטלי שלו. אתה מסתכל עליו מהפן הביוכימי שלו, מה הוא אוכל, מה הוא שותה, במה הוא משתמש. אתה מסתכל עליו מהצד העמוד שדרתי מערכת העצבים שלו. אתה מסתכל עליו מהצד הקונבנציונלי שלו, מה הפתולוגיה שלו, מה הוא כבר משתמש, מה עשו לו. ואחד מהחשובים יותר, אתה מסתכל עליו מהצד האנרגטי שלו. בן אדם הוא אנרגיה ומידע. שזה משתבש, כל השאר יכולים משתבש. אתה מסתכל בכל הזוויות. ואז אתה מכוון ורואה מאיזה זווית אותו בן אדם מגיע אליך, ואתה יכול לתת לו את הכלים. אחרי התובנה, אתה נותן לו את הכלים איך עושים בו או בסדר, דרך אותם כלים בגלל אותם תובנות. אנשים שרואים ומתרגשים ומתחברים ורוצים לקבל את העזרה שלך, פשוט להרים טלפון, להקליק, לגגל, לחפש פייסבוק, ופשוט לפנות למרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית. אחרת איך נטפל בהם? אכן כך. דוקטור יצחק דרימר, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה על השיחה הזאת. בשמחה, תודה לך. תודה רבה. אתם שרואים, שמתרגשים, שמתחברים, שרוצים להיות חלק מתוך המסע הזה, ופשוט לקבל מזור לכאב ולכל הפחות שיחה טובה ומאבחנת, מוזמנים דרך כל המדיות החברתיות וכו' וכו', להקליק, להרים טלפון ולבוא לדוקטור יצחק דרימר, למרכז לרפואה אולטימטיבית. תודה רבה. תודה. ותודה רבה לכם שאתם כאן יחד איתנו. במפגש הזה של Content on OTV.